הפכה ברגע אחד לאסון משפחתי. אם שהסיעה את 5 ילדיה הקטנים לאירוע פורים, איבדה ככל הנראה ריכוז, וליד שוהם התנגשה מאחור במשאית. התוצאה הקשה, ילד פצוע קשה בראשו, ו5 פצועים בינוני, 4 אחיו והאם. אנשי ההצלה שראו את התחפושות הספוגות בדם, סיפרו על המראות הקשים. משאית שעמדה בעומס תנועה לכיוון דרום נפגעה על ידי רכב פרטי שהגיע מאחור. ככל הנראה נהגת הרכב לא הבחינה בעומס ולא הבחינה שהמשאית נמצאת במצב סטטי. בשלב הזה אנחנו משערים שמהירות הנסיעה או מהירות הפגיעה הייתה גבוהה מאוד, ולכן עוצמת הפגיעה וחומרת הפציעה של יושבי הרכב חמורה מאוד. נסיבות התאונה נחקרות, בוחני התנועה אוספים ראיות מהזירה, מתחקרים עדי ראייה ומעורבים בתאונה. אני מניח שבשעות הקרובות אנחנו נצליח להרכיב את התמונה ולהבין כיצד אירעה התאונה וכיצד ניתן היה למנוע אותה.